שלום לכולם. אנחנו נכנסים לחודש אב. שנכנס אב ממעטין בשמחה. מדוע נחרבו שתי בתי המקדש, מחמת אבונות ישראל? בתי המקדש היו המרכז היהודי הרוחני לכלל האנושות. הרי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים. המרכז הזה נחרב, נחרש, ואיבדנו המון המון מצוות שנהפכו להיות לא רלוונטיות. כל המצוות שקשורות לבית המקדש, זהו חיסרון עצום. כי הרי כל מצווה באה להמשיך אור מסוים, לתקן את נפשנו. וכעת, חלק עצום מהמצוות איננו. כשנכנס אב, ממעטים בשמחה. חורבן בית המקדש. היום התודעה שלנו צריכה להיות בית המקדש. בתוך התודעה הזאת אנו אמורים להרגיש איש את רעהו, להרגיש אחד את השני, להרגיש את הבורא. מקדש משמעותו קדושה, הפרשה והבדלה מהאהבה העצמית ופיתוח אהבת הזולת. זה בית מקדש. תודעה אחרת לגמרי. אנחנו צריכים להסתובב בעולמו של הקדוש ברוך הוא ולהרגיש את הזולת תמיד, להרגיש איך השם יתברך פועם בכל המציאות כולה. הוא פה במלוא עוצמתו, במלוא אינסופיותו, וזה איננו. בית המקדש נחרב. אנחנו לא מרגישים מספיק אחד את השני, לא מפתחים אהבה אמיתית אחד לשני. משתדלים לקחת מהחברה מה שיותר ולתת מה שפחות, רק מה שמוכרחים. זה חורבן בית המקדש. אנחנו לא מרגישים את המציאות האלוקית. גם אנשים דתיים לומדים תורה, מקיימים מצוות, אבל לא מרגישים את המציאות האלוקית. זה חורבן. הכל נעשה יבש, חשוך. אין אור, אין אנרגיה. חורבן. במקום זה הגוף מושך אותנו למחוזות החושך הגשמיים, מצייר לנו ציורי דמיון, כאילו כדאי לחיות בשביל הגשמיות. זה חורבן. ואנחנו כל כך כל כך רחוקים שלא אכפת לנו בכלל מזה שאנחנו לא מרגישים את הבורא, ומזה שאנחנו לא קשורים אחד לשני באהבה. כבר לא אכפת לנו. זה חורבן. מצב של חורבן. אבל חסידים הקפידו לקרוא לחודש הזה מנחם אב. הנחמה שלנו היא בדרך. קדוש ברוך הוא ינחם אותנו. איך נקבל את הנחמה? מה נשאר לנו כאן להתנחם בו? פנימיות התורה.
חינוך מחדש עם האור הגדול הזה של פנימיות התורה. עם זה נתנחם. מסופר שרבי עקיבא וחכמי ישראל עלו להר הבית וראו שואל, שואלים מסתובבים שם בין החורבות, שואל יוצא מבית קודשי הקודשים, מקום שכהן גדול היה נכנס פעם אחת בשנה ביום הכיפורים, ועכשיו שואלים מסתובבים שם. כולם פרצו בבכי, איזה חורבן. ורבי עקיבא שמח. שאלו אותו חכמים, עקיבא, מה אתה שמח כל כך? אז הוא אמר, יש לנו נבואות של חורבן, ויש נבואות של נחמה. כל זמן שהנבואות של החורבן לא התקיימו, אז גם הנבואות של הנחמה לא התקיימו. אבל עכשיו אני רואה שהנבואות של החורבן התקיימו, אז גם הנבואות של הנחמה הם בדרך. ועל זה אני שמח. כי החושך הגדול שהקדוש ברוך הוא מביא אותנו כאן, עם האלימות הגדולה שיש בינינו, קוטביות, המון בלבול, אנשים לא יודעים בכלל מה היהדות, מה מטרת החיים, והחברה נדמת כמו ג'ונגל של חיות, חיות טרף, כל כך הרבה אלימות, כל כך צריך להיזהר, כל כך מסוכן נהיה. כל זה פעולת השם יתברך, בכדי להכין אצלנו כלים לאור הגדול של הישועה.